שלום לכם מכלכליסט TV. קבוצת התחבורה דן מקימה בימים אלה מגדל מגורי יוקרה ברחוב ארלוזרוב 17 בתל אביב ומבקשת סכום אגדי של 200 מיליון שקל על הפנטהאוס בקומה 29. בקבוצה מסבירים שההכנסות מהפרויקט הן קודש לבעלי המניות בקואופרטיב שיקבלו כל אחד כ-125 אלף שקל בדיבידנדים. עינת פז פרנקל הייתה שם. כפי שידוע לנו היום מגרש חניה הוא יקר מדי לאוטובוס ולכן אנחנו מעתיקים את מגרשי החניה מחוץ לעיר ומממשים ומשביחים את הקרקע. זה מגדל יוצא דופן ביופיו, מרהיב, ושוב כפי שאמרתי מגדל אליט שמעוצב פנים על ידי אדריכל פיצו קדם והאדריכל הראשי הוא בעצם משה צור. הבניין מתנסה לגובה של 115 מטרים, 31 קומות, 131 יחידות דיור ועלות הבנייה כ-850 מיליון שקלים. זה נראה לך הגיוני באווירה של היום למכור פנטהאוס ב-200 מיליון שקל? זה 235 אלף שקל למטר, מחיר שלא נשמע כמותו בישראל. נכון. זה כמו ששואלים בחור, איך אתה יכול לנסוע במכונית שהיא בעצם עולה מיליון דולר בזמן שאפשר לנסוע גם במכונית של 80 אלף דולר? יש לאנשים את האפשרויות, ומי שיש לו את האפשרות תמיד לוקח את הטוב ביותר. ומסתבר שהדירת הפנטהאוס היא הטובה ביותר באזור, זה מקום שהוא מאוד נדרש, והנה, יש לנו כבר לקוחות שמתעניינים בקומה הזאת, ואני מניח שאפילו היא תמכר יותר במחיר. אבל פרויקטים אחרים באזור שנים מנסים לשווק במחירים של אפילו 100 מיליון ומצליחים בהרבה פחות. האמת היא שאני מתעניין במגדל שלי ולא בפרויקטים האחרים, אבל אני מן הסתם מאמין שבסופו של דבר גם הם יקרו, אבל הבניין שלנו הוא בניין ייחודי שאין אותו באזורים שבו אנחנו נמצאים. חברי דן ייהנו מהרווחים בכך שבעלי המניות יקבלו את החלק שלהם. אנחנו חלק מהכסף נשאיר בחברה על מנת להגדיל את ההון העצמי של החברה ובא לעשות שימוש ברכישת מגרשים אחרים או פרויקטים נוספים שהחברה תחליט בעתיד לעשות. מחיר של דירה יעלה בסביבות ינוע למטר בין 80 ל-90 אלף שקלים למטר.